היי, היום אני אראה לכם איך להוריד איך להוריד מידע אפלוד. פשוט תעשו מה שאני עושה, זה לא חייב להיות מאותו קובץ. דוגמה, אני נכנס לזה, זה לא חייב להיות זה הבא. הורדתי לדוגמה בלי פגלות, לחצתי, אם זה יתעניין. יש לי חשבון, זה 20 שניות, 25 שניות, ובדרך כלל זה 45 שניות. ופשוט מחכים. ולוחצים על זה. מה שבשחור. אפשר להגיד שתוך שניות ההורדה אמורה להתחיל לך. לא יודע למה זה נתקע לי. רואים? טוב, אז זהו. ותענו, וביי.